בטח בלב בעלה ושלל לא יחסר. אומר שלמה המלך, בטח בלב בעלה. אם יש לך ביטחון באשתך, לא יחסר לך כלום. אם אתה יודע שאני ואשתי עכשיו רבנו ריב של החיים, התווכחנו ויכוח של החיים, אבל עכשיו נכנס הבן הביתה, הבת הביתה, האורחים הביתה, אמא הביתה, מי לא הביתה, ואשתך מלאך, לעולם לא תמחור אותך. מה שהיה ביניכם זה רק ביניכם, וגם אם היא תגיד, רבתי איתי, לא רבנו, וגם אם רבנו אני טעיתי, אין כפרה עליו כמוהו. אומר שלמה, אני זאת אישה שלא תמחור אותך, בטח בה, לב בעלה, שלל לא יחסר. אחת כזאת, אם היא יודעת להשכין שלום, היא מביאה אותך למצב שאתה יודע, מה שהיה איתה זה איתה, ולעולם היא לא תמחור אותי. ישבתי עם אנשים, עם גברים, 10 שנים קיבל בצוהר, 3 שנים עברו לו כמו 3 ימים, אבל 7 שנים הבאות גיהנום, הוא אומר, כל יום עוברים לי כמו 75,000 שנים, למה? הוא אומר, גיליתי שאשתי בגדה בי. עכשיו החיים שלי כבר לא חיים. מה שלה לא יחסר? יש לי חוסר, אין לי שקט. גבר שיושב בצוהר כמה שנים ויודע יש לו אישה בבית שלא מרימה עיניים, לא מרימה אוזניים, לא מקשיבה, לא מאזינה, לא מסתכלת, לא חושבת, לא כלום, מחכה שהוא יצא, הזמן שלו בכלא יעבור ב5 שניות, כי הוא יודע שיש לו חופ, יש לו תקווה לאן לחזור, למי לחזור, לאשת חי, אישה נאמנה. אומר, שאומר שלמה לך, בטח בלב בעלה, ושלה לא יחסר. אישה שלא תמחור אותך, אישה שלא תרים עליך קול, שלא תקלל אותך, שלא תבזה אותך, שלא תשפיל אותך, שלא תסתכל על גבר אחר שלא כלום, רק אתה. אתה ראשון ואתה, גם אתה לא ראשון, אתה אחרון. ואין חוץ ממך. וכל העולם זה אתה. שלל לא יחסר. אחות של סבא שלי, יוכבד, חיווית. בגיל 16 התחתנה. בגיל 16 ויומיים, לקחו את בעלה למלחמה ברוסיה. עד גיל 98. נשארה אלמנה, לא ראתה עוד גבר אחר בעולם. 82 שנה אלמנה בלי גבר. זה היה ראשון שלי וזה האחרון שלי. היום אישה, לא רואה גבר, חצי גבר משלימה לו את החצי. היום אתה יכול, היום אתה יכול להיות בשקט, זה לא אנשים, היום נשים, איך אמרו פעם נשים של פעם, 1,000 יעמוד מולי, 1,000 יעמדו מולי. את העיניים אני לא מרימה, איך הסבתא שלהם, אה? 1,000 יעמדו מולי, לא מעניין אותי חוץ מאבא שלכם, אף אחד, העיניים אלה רק אבא שלכם רואים. אומר שלמה המלך, אם יש לך אישה כזאת, שלל, לא יחסר. למה? בטח בלב בעלה. זה יכול לנסוע לעשות עסקים בחול, לנסוע לחודשיים, 3, 4, יודע, יש לו אישה בבית שמחכה לו. בשביל למכור מוצר שייצרת בארץ, למכור אותו ביוקר בחוץ לארץ, צריך לנסוע לחול. זה עסקים, זה פגישות, זה טיסות, זה הפלגות. אתה עוזב את הבית לכמה חודשים בשביל להרוויח פרנסה. זה פרנסה גדולה, שלל גדול. מתי אתה יכול לנסוע? בטח בלב בעלה. אתה יודע, יצאתי מהבית, אף גבר לא יכנס לבית הזה. ואשתי, לעולם לא תכניס גבר אחר לא למוח ולא לגוף שלה. זה רק אני. אז אתה יכול לנסוע, אז אתה סכים, להביא פרנסה גדולה. שלה לא יחסר מתי. בטח בלב בעלה. איפה יש שם נאמנות? אומר שלמה, אתה רוצה אשת חיל? לא סתם לשיר לה בשבת, אשת חיל נמצא. במוצאי שבת היא רוקדת לך עם 700 גברים בבר. זה אשת חיל? זה אשת רדבול עם כנפיים. זה אשת חיל?